לאדם בחיים שלו בעולם. כל אחד יכול לחוות ניסים בחיים שלו, פלאות ופלאי פלאות. אבל אתם יודעים, אחד הדברים שיש זה, לפעמים אפילו שראית את זה, חווית, היצר רב מנסה לשכנע אותך שזה היה דמיון, שזה לא היה, עוד אחרים מוסיפים לך, עזב אותך, אתה דמיינת, זה הרגשה כזאת, זה נראה לך שזה ניסים, אתה יודע, ככה יש כזה טבע כזה לשלול מציאות של נס. מה נס? נראה לך שיש ניסים? כמו שאמרתי לכם, אפילו בתקשורת בזמנו, אפילו, כאילו מדברים על גדולי הדור, כן? בתקשורת, כן, אז עם המלחמה, אז הכתבים אומרים, פיית המזל הייתה עם חיילנו. מדברים על פיות, בזה הם מאמינים, בנס הם לא מאמינים. טוב, מי שיכול להראות לי פייה, אני מאוד אשמח. אבל כולם יודעים שאין פיות, זה בלבולי מוח. אבל שיש בורא עולם, זה כולם יודעים. שיש בורא עולם, כולם עושים בשביל זה משהו. אתה משלם על זה כסף. אפילו חילונים, משלם כסף על תפילין. הוא משלם כסף על כפרות, הוא משלם כסף על חגים, הוא משלם כסף על בר מינן שלא בא בלי, על קבורה, הוא משלם כסף על דת, הוא משלם כסף על זה. הוא משלם כסף על זה. הוא בא לבית הכנסת בכיפור, הוא צם, הוא מונע חלבו ודמו. כאן פתאום רבותי אנחנו נעצרים. ותדעו לכם שיש כוח כזה. היום אפילו מכחישי השואה. לא תגיד מדברים על משהו שהוא כזה רחוק, כאילו, בוא'נה, שואה זה משהו ש... קרוב ונראה, זה לא איזה סיפורים של היסטוריה של לפני 2000 שנה. פה, עכשיו יש לך עוד אנשים שהיו שם. לצערנו הם כבר הולכים ונעלמים, זה עולם הולך ונעלם. אבל יש לך אנשים, אני לא אשכח, לפני איזה, כמדומני שזה היה משהו כמו 20-25 שנה, את המשפט של איבן, של ג'ואן איבן דמניוק, ימח שמו ויאבד זכרו, שהיה בארץ ובמדינת ישראל, איזה מאושרת היא יצאה שהצליחו להוציא אותו זכאי, וואו! רבותיי, אנשים עמדו שם, אני לא אשכח את זה. היו מביאים ברדיו, בשידור חי את המשפט, והיו אנשים שהגיעו לשם למשפט, אני לא אשכח את זה, עד היום אני שומע את הצרחות באוזניים. זה הוא! הנה הוא! ימח שמו עליהם! הם עד עכשיו שם את הסיוטים ממנו. ומוצאים אותו זכאי. והכי מצחיק, אתם יודעים מי הרג אותו? הוא נתפס בגרמניה, ושם האשימו אותו שהוא ג'ון איבן דמניוק, ושם הרגו אותו. אנחנו שחררנו אותו, שהוא הרג אותנו, והגרמנים שמינו אותו, שחררו אותו, הרגו אותו. זה אחד הדברים הכי רזויים ששמעתי בחיים שלי. אבל אי אפשר הרי להוציא את האימה לאדם מהלב. הנה הוא! מתי אנשים היו שם, יש להם מספרים על הידיים. ובא מישהו עם אחד, שמע, לא הייתה שואה בכלל. מכחישי השואה. כמה זה מרגיז? אני אשאל אתכם שאלה. תאר לך חלילה, בר מינה, אתה היית, חווית את כל זה, אחד אומר לך, לא אותך, זה לא היה. מה זה לא היה? זה לא היה, בא לי להרוג אותך, מה זה לא היה? אתה יודע מה אני עברתי שם? מה זאת אומרת, זה לא היה? זה לא היה, עזוב, המצאתם את זה. וואו. רבותיי, הרבה יותר מציק, הרבה יותר מרגיז, הרבה יותר מזעזע לשמוע מבן אדם שאומר, שמע, לא היה מעמד הר סיני, לא היה קריאת ים סוף, אין תורה חלילה, אין תורה מן השמיים, עם ישראל לא הלך במדבר. הלו. אומר הרמב"ן בתחילת פרשת מסעי, תשמעו מילים, למה התורה הייתה צריכה לכתוב מם בית מסעות, 42 מסעות, ויסו מרמסס ויחנו באיתם, ויסו מאיתם ויחנו בפונון, ויסו מפונון ויחנו בתרח. מעניין את הסבתא שלי איפה הם חנו ואיפה הם מלכו, מה זה מעניין אותי? אתה מבין היום איפה זה פונון, איפה זה תרח, איפה זה, אני יודע מה, אלמון דבלתיימה? מה אתה יודע מה זה אלמון דבלתיימה? אני בקושי יודע איפה זה תחנה מרכזית. מה אתה מספר לי? מה זה מדבר אליי? תשמעו מה אומר הרמב"ן, רבותיי מבין. תשמעו מילים. אומר הרמב"ן, כי ידע הקדוש ברוך הוא יתעלה. רבנו משה בר נחמן, רבותיי מגדולי הראשונים, כי ידע השם, הקדוש ברוך הוא יתעלה, אומר הרמב"ן, שבו דורות וינסו להכחיש. אין מצב שעם שלם שמונה מיליונים הלך במדבר, במדבר שאין שם כלום. רבותיי, במדבר להזכיר לכם, אין קניונים, אין קיוסק לקנות סיגריות, אין, אין. אתה יודע מה יש? נחשים, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. מי יכול, רבותיי, אני שואל אתכם היום, בימינו לקחת, לא נגזים, לא ניתן לו מיליונים וגם לא אלפים וגם לא מאות, 60 איש. אוטובוס, תעשה להם טיול במדבר 50 יום, נראה אותך גבר. הם הורגים אותך באמצע הדרך. ואם זה ישראלים, לא באמצע הדרך, עוד לפני שאתה עולה להגיע הם הורגים אותך.
רבותיי, אתם יודעים זה לקחת יהודים? יהודים, רבותיי, זה עם איפה שיש שני יהודים ושמונה דעות. למה כל אחד יש לו דעות, זה ארבע רזרבה. אתם יודעים על מה אני מדבר? זה מטורף. אתם יודעים מה זה להיות במדבר, להנהיג אותם 40 שנה. 40 שניות אתה מת. 40 שנה. אין שם מים. אין שם אוכל. אין שם כלום. אומר הרמב"ן, אולי יהיו כאלה שירצו לומר, אז מה, זה היה קרוב ליישוב. רחוק מהיישוב. צמאון אשר מים, אין מים, שנחה, שרב והקרב. מה עושה הקדוש ברוך הוא? המוליכך במדבר. וידעת עם לבביך כי השם אלוקיך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו על כנפי נשרים. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו במדבר, שמלתך לא ולתה מעליך, ורגליך לא בצק הזה 40 שנה. וידעת עם לבבך כי כאשר יסר רשת בנו אדוני אלוהיך מייסריך. רבותיי, אתם יודעים מה שזה? אדם הולך במדבר חום אימים. אתם יודעים מה זה? אם לא תמות מהנחשים, תמות מהחום. חום אימים. עם ישראל לא חם להם. איך לא חם להם? מה, הביאו גזיבו? מה, עשהו פרגולות? רבותיי, לעם ישראל היה ענני כבוד. וב קצוות. מימין, משמאל, מלפנים, מאחור, מלמעלה ומלמטה. רבותיי, מלפניהם הולך עמוד אש ועמוד ענן. עמוד אש להאיר להם את הדרך. עמוד האש היה מיישר את הדרך. אם היה נחשים, היה שורף אותם? אם היה עקרבים, היה שורף אותם? רבותיי, הנחשים שהיו במדבר, המדרש שאומר, זה לא הנחשים שלנו. הנחשים שלנו זה... שם זה נחשים כל אחד כמה צול. נחש, כל נחש זה נחש. ועם ישראל נמצא במדבר, וענני כבוד, רבותיי, נושאים להם מיזוג אוויר, לא חם, נעים מאוד, לא כמו מזגן. מזגן אתה נהיה חולה, אבל בענני כבוד אתה מרגיש נעים, גן עדן. בקיץ היום אנשים יותר חולים מהחורף. זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. בלי מזגן אתה מת, עם מזגן אתה בטוח מת. זה אחד משניים, אין לך יותר מדי ברירות. מביל, הקדוש ברוך הוא, מה שמשגע אותי, אנשים חושבים, מה, מזגן, תעשה כפו. מזגן לא אמור להרוג אותך. מזגן מלשון מיזוג, הוא צריך למזג את האוויר שיהיה נעים. בחורף הוא מדליק חימום. בקיץ הוא מדליק עד שהוא מת. לא צריך למות. צריך שזה יהיה מבוזל, יהיה נעים, יהיה בסדר, יהיה נורמלי, בסדר, לא חם, הכל בסדר. יש כאלה שמים את המזגנים שלהם, אם נופל טיפת מים מהתקרה, אתה רואה, יורד קרח באוויר. יורד לו קרח. תגיד, מה אתה? הולך עם חרמונית בבית? מה אתה עושה? העניין זה מיזוג. הקדוש ברוך הוא ממזג להם את האוויר. עמוד האש היה הולך לפניהם. רבותיי, עם ישראל היה מיישר. והיה יעקב למישור והרכסים לבקעה. יעקב למישור והרכסים לבקעה. הכל מתיישר. יש להם מלפניהם מעץ. מיישר את הדרך. אבנים משתלבות לאורך כל הדרך. אתה הולך במדבר ואתה יותר בטוח מאשר בישהו. יש לך בעירה של מרים. יש לך מן יורד ליד הפתח של האוהל כל יום. מי שאוכל שותה מבעירה של מרים, רבותיי, לעולם לא נהיה חולה. כל מחלה שיש בעולם, היום, אני אכנס לבית חולים, בן אדם, הרופאים מראים לך על המוניטור, שזה השניות האחרונות שהוא נושם. אם יש לי מזלף, עם שתי טיפות, טיפה אחת של בעירה של מרים, אני שם לו בפה, מיד הוא קם, אומר, תביאו מים. איפה הנעליים שלי? אני צריך את הביתה. אותו רגע, אין לו כלום. אין לו כלום. כך כתוב חזן. לא היה להם כאבי ראש, לא היה להם כאבי שיניים, לא היה להם כאבים ראומטיים. רבותיי, הם הולכים, הם היו מתים, לא שלטה בהם רימה ותולעה בחייהם ולא במותם. כך כתוב חזן. רבותיי, אנשים חיים בגן עדן. הם היו מדברים בפלאפון. מאמינים לי? במדבר היה פלאפונים בלי קרינה. בלי זמן אוויר, בלי זמן איכות, בלי זמן קדחת. אתם יודעים, היו מדברים אחד עם השני מהמדרש דרך המוח. הוא קורא לחבר שלו במוח. ככה אומר המדרש. משה, כן, מה אתה רוצה? אני, מה קורה? תגיד, אתה יכול להגיע לפה? תק, הוא מגיע. רבותיי, מדברים אחד עם השני. ככה אומר המדרש. מביל. לא יומן כי יסופר. האור שהיה, מאיר להם. עמודי ענן. אומר המדרש, זה לא אור כמו שלנו. האור שלנו, אם יש עכשיו קופסה סגורה, אתה לא יודע מה יש בפנים. מסתכל בתפיח ורואה מה בתוך התפיח. זאת אומרת, אם יש חבית מעץ עכשיו סגורה, אני מסתכל, אני אומר לך, הנה, אני רואה את היין. איך אתה יודע? האור הזה המאיר להם לראות מה יש יין בפנים, או בירה בפנים, רואה הכל.
וראה מה מעבר. עם ישראל חיו שם, והכי הכי הכי פלא. כתוב סמלתך לא ולתה מעליך ורגליך לא בצק הזה 40 שנה. ואתה עם ישראל הולך 42 מסעות. הולכים במדבר, אין להם בצקת ברגליים. לא אגזמה, לא לקחו פניסטיל ולא לקחו שום משחה. הרגליים שלהם כמו של תינוק. אתה מסתכל על הרגל שלו, אתה אומר, אומר לך, תשמע, הלכתי 40 שנה במדבר. אתה מסתלבט, אתה נראה לי פקיד, איזה רגליים. אין דבר כזה. תגיד, אתה הורדת פעם את הרגליים לרצפה בכלל? נראה לי אתה רק יושן. הרגליים של תינוק. הבגדים, רבותיי, מי מחבש להם את הבגדים במדבר? ניקוי יבש. אתה צודק, הניקוי היה יבש לגמרי. אומר המדרש, ענני כבוד, היו מחפשים להם את הבגדים. כל יום מחפשים להם את הבגדים. מבריק. ריח של הבגדים, צריך שיהיה מרכך כביסה, ריח טוב, לא? זה לא המרכך שלנו, 48 שעות של ריח, קדחת. איזה 48 שניות זה לא מחזיק. שם רבותיי, ריח של גן עדן בתוך הבגדים. שתבינו, ריח של גן עדן בתוך הבגדים מענני כבוד. הבגדים, מגייצים להם אותם, גם מענני כבוד. הבגדים גודלים ביחד עם האדם. אומר המדרש, תן לך אחד יצא ממצרים כשהיה בן יום. הוא עכשיו 40 שנה במדבר, נגיד הוא עכשיו במדבר בן 35. אתם יודעים, יש בגד ששמים לתינוק, זה אוברול. מכניסים רגל, עוד רגל, מכניסים את היד, עוד יד, וסוגרים ריצ'ראץ'. עכשיו הוא נשאר עם זה מגיל יום. אתה רואה אחד בן 35 עם אוברול של תינוק עם פונפון, שגדל איתו ביחד, אתה רואה. בוא'נה, תגיד לי מה זה, אתה תינוק מגודל? אומר לך 35, מה 35? מאיפה הבאת כזה בגד? זה גדל ביחד איתי, בוא לגדול איתנו בנק הפועלים. אני גדלתי עם הבגד, הבגד גדל איתי, הכל אותו דבר. הבגדים לא מתבלים. רבותיי, ניסים ונפלאות, פלאות. הלו, עצור. עצור, רבותיי, כל זה קרה לנו, לעם שלנו. אומר הרמב"ן, יבואו דורות שנסו להכחיש את זה. לא הייתם במדבר, הייתם סמוכים ליישוב, זה היה ככה, זה היה ככה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני כותב הכל בתורה, כל 42 מסעות, למען תספרו לדור אחרון. כל הדורות ידעו. למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בארץ. כולם יבינו. הקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל. יש הרגשה כזאת של הכחשה. להכחיש. היום יש כאלה מכחישים שהכותל המערבי בכלל זה לא שייך לעם ישראל. זה היה של הערבים. אומרים שייך אחד בנה אותו. אמרתי להם, יכול להיות ששייך בנה. מי בונה? רק הערבים בונים. יכול להיות ששייך בנה, אבל שילמנו לו. מה זה התחרות הזה? מאיפה אתם... כותל המערבי? זה לא כותל הערבי, לא להתבלבל. מה ערבי? לא ערבי, מה ערבי? הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. שכינה לא זזה מכותל המערבי. זוהר הקדוש אומר, אתה יודע למה כותל המערבי לא נחרב? כי כותל מערבי לא נבנה ביד אדם, הוא נבנה בידי שמיים. אי אפשר להחריב אותו. זה כותל שבנה אותו דוד המלך. בעשי ידיו של דוד לא שולטים בו שונאים. מי יכול להזיז את הדבר הזה? אבל אתה יודע, היום הוא מתפוצץ להם המוח, איך הרימו כאלה אבנים? הכל נעשה בדרך של נס. הזוהר הקדוש אומר, האבנים האלה, כולם בדרך נס הגיעו לשם. שכל אין כאן. אז אנשים באים ומבלבלים את המוח ומוכרים לך כל מיני דברים. הלו. אפילו תהיה מול האמונה, הנה הכותל מולך ואתה תמציא שטויות. לא, ככה. אמרתי לכם, אפילו החוקרים ידברו איתך, כן, קריאת ים סוף היה שקר ברומטרי, יש לך שקל בתוך, שקר בתוך הגולגולת שלך. הלו, בן אדם, מאיזה היית אומר לא היה? לא היה קריאת ים סוף. לא היה, אבל היה שקר ברומטרי, היה גאות ושפל, היה... רוצה לשקר יחי כדותו, כאילו לאן אתה הולך? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, היו מבית מסעות. עם ישראל חווה את הגאולה בתוך מצרים, בצאת ישראל ממצרים, בקריעת ים סוף, במעמד הר סיני, בהליכה במדבר 40 שנה. השם, 40 שנה, השם אלוקיך עמך לא חסרת דבר. רבותיי, עם ישראל לא חסר להם כלום, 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 כלום. זה היה הדור הכי מושלם בעולם, דור דעה. שלמות. משה רבנו נמצא לידך, אהרון הכהן, 70 זקנים, הקדוש ברוך הוא נמצא ברוך. רבותיי, מה חסר? מה חסר? יש כאלה שאפילו יכולים להיות ליד משה רבנו ולהכחיש את משה רבנו. אתם מאמינים לי? קורח ועדתו, הנה משה פה ומכחשים אותו. עזוב, המצאת את הכל מהראש שלך. בוא הנה, אתם ראיתם את משה רבנו עולה לשמיים.
אתם ראיתם את הקדוש ברוך הוא מרשה רק לא לעלות ואף אחד לא עולה, ומי שמתקרב להר סיני מת, סכל יסכל לו ירו ירא. ראיתם שהוא עלה 40 יום ו-40 לילה, 4, 3 פעמים, 120 יום. הם יכולים לעמוד מולו ולהכחיש. רבותיי, מי שחושב שבשביל להיות מכחיש השואה, או מכחיש עם ישראל, או מכחיש תורת ישראל, צריך להיות איזה משהו רחוק. זה יכול להיות משהו קרוב מאוד כמו השואה, וזה יכול להיות מישהו שעומד מולך, הוא רואה אותך והוא מכחיש אותך. אל תתבלבל. הוא מולך יעמוד. הוא יעמוד מול הרב, מול העשייה שלו, ויגיד לו, לא עשית כלום. לא עשית כלום. יכול לעמוד מולך גוף שקוראים לו בגץ, ולהכחיש את כל תורת ישראל מלמעלה ועד למטה. כל דבר שנוגע לתורה הוא ילך נגדו, כל דבר שהולך לנוגע לתורה הוא פתאום מקבל כוחות, והוא נלחם בו בכל תוקף. כשזה מגיע לדברים אחרים, פתאום הוא אומר, שמה, אני לא פסוע, אני לא קשור, אני לא בעניין, אני לא בזה. אבל כשזה מגיע לתורה, הוא כן בכל עניין. הלו, בזכות מה אנחנו נמצאים בארץ ישראל? רבותיי, אנחנו נמצאים שבוע. שבוע, זאת אומרת, מוצא שבת הבא, אנחנו בליל תשעה באב. והאמת זה שבת הבא זה תשעה באב, רק זה דחוי. שבוע קודם תשעה באב. אנשים יכולים להכחיש לך גם את החורבן. אנשים יכולים להגיד לך שלא היה בית מקדש. להגיד לך שלא היו כהנים בעבודתם ולווים בדוכנם. הכל יכולים להגיד. יש אנשים שיכולים להגיד לך, תשמע, גם אתה, אתה רואה את עצמך, אתה עומד עכשיו, אתה לא אמיתי, אתה פרי של דמיון. קח כפה מדמיון. איך היה הדמיון, אח שלי? איך הרגשת פצצה? גם זה דמיון. בסדר, אז תהנה לך. הכל דמיון. אתם מבינים? כל מיני בלבולי מוח שאין להם לא התחלה ולא סוף. צריכים לדעת, רבותיי, מי שנדבק בתורה, נדבק בקדוש ברוך הוא, נדבק במצוות, שם אין את החשבונות החיצוניים הללו. יש אנשים, רבותיי, מה שעובד אצלם זה הכל בא מפה, מהרגשות הפנימיים שלהם, שהם רוצים לתפוס מקום של כבוד כביכול בהיסטוריה, בעולם. הם יכולים להחריב את כל העולם בשביל הרצונות שלהם. הם יחללו ויחריבו כל קדוש ויקר רק בשביל לתפוס מקום של כבוד כביכול, כבוד מדומה, בתוך דפי ההיסטוריה. הוא בתוך ליבו, בתוך תוכו, יודע שהוא עושה את ההפך הגמור מהמציאות, והוא ילך עם זה עד הסוף. כמו חייל בית האלי שאמרתי לכם, הוא יכל ללכת ולבנות את יריחו ולראות שהבנים שלו מתים, ובסופו של דבר הוא מסוגל עוד לעמוד ולהיכנס מתחת למזבח של נביאי הבעל, והוא זה שידליק את המזבח שהם יצעקו הבעל עלינו. אבל השם שולח מלאך לקחת אותו, נחש לקחת אותו והוא מת. איפה הלכת? הוא חייב להכחיש את זה. הוא חייב להראות לכולם, אין אלוהים. אמר, נפל בליבו, אין אלוהים. הוא ילחם בזה עד הסוף. עם ישראל, רבותיי, אנחנו הולכים רחוק. עם ישראל בזמן החורבן. בזמן החורבן. אתם יודעים איזה כוח היה להם? אני סיפרתי לכם, בר כוכבה. בר כוכבה, רק אתן לכם דוגמאות מאותן תקופות. בר כוכבה היה חזק מאוד. מי שיודע מה זה המשחטות שהיה להם, היה להם מעילים עם קרניים מנגחות בחומות. אתם יודעים איזה חומות? זה חומות כמו של ירושלים שאתם רואים היום. זה להזיז דבר כזה, זה מטורף. אז היה את האלים המנגחים, שזה היה, אבל היה גם כן, רבותיי, אבני בליסטראות. אבני בליסטראות זה כמו האבנים של הכותל בערך, עם ארוגת כענקית, שיש לה גלגלים ענקיים ומכונה ענקית, שמותחים אותה ומעיפים את זה על הכותל ושומרים את הכותל ככה, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. רבותיי, תארו לעצמכם אבן ששוקלת, בוא לא נגזים, 3 טון. עפה במהירות כזאת, בכמה היא מכפילת עצמה בזמן שהיא עפה. איזה כוח צריך בכלל למכונה הזאת להרים דבר כזה, להטיס את זה? מה אתם אומרים? האבן הזאת מגיעה אליך ואתה נותן לה בעיטה ואתה מחזיר אותה חזרה. לא, אני אומר, לא צריך לנסות באבן עפה. אפשר להתאמן לפני זה באבן עומדת, ניתן כמה בעיטות, אחרי ששימו לך גבס תבוא אליי. בר כוכבה עומד למעלה על החומה, האבנים האלה מגיעות אליו, הוא נותן בעיטה, מחזיר את זה אליהם והורג אותם טונות. אתם מבינים כאילו על איזה אדם מדובר? בר כוכבה היה אריה, לא הגיוני בכלל. עד כדי כך שכשהוא מת, והביאו מי שהרג אותו, זה כשהוא שלח דרכון, נחש, שהקיש אותו, ושמט לו את בני מאב, אז הם הביאו את הראש שלו למושל שלהם, לקיסר, אז הוא אומר להם, מי הרג אותו? אתם? בחיים לא. זה אם לא האלוקים הורג אותו, אף אחד לא יכול להרוג אותו. אין מציאות. אבותיי, בר כוכבה, שהיה בוחר אנשים לצבא שלו, אתם יודעים איך הוא היה, אתה רוצה, אני רוצה להיות קרבי, איפה אצלך, אצל בר כוכבה, בר כוכבה מסתכל, אומר לו, אתה רוצה לבוא אליי? אתה מסוגל? הוא אומר לו, בטח,
טוב, בוא נעשה נסיעת מבחן, נראה מה אתה יודע. מה המבחן? בהתחלה המבחן היה, קח את האגודל, תכניס לפה, תן ביס, תירק אותו החוצה. מה תירק אותו החוצה? זה האגודל שלי, זה כואב, אני מפחד. נראה, לך הביתה, לך. אתה לפלף, לא בשבילי. החיילים שלו, רבותיי, אין להם אגודל. אתה רוצה לראות, אתה רואה חייל של בר כוכבה, אתה רואה מישהו בלי אגודל, אתה יודע שזה חייל של בר כוכבה. באו חכמי ישראל לבר כוכבה, אומרים לו, תשמע, עד מתי אתה עושה את עמו של אלוהינו בעלי מומין? תגיד לי, אתה רציני? תבחר לך מבחן אחר. אמר, טוב, חבר'ה, מהיום המבחן הוא אחר. אני יכול להתקבל לצבא שלך? אני לא אכלתי עם אגודל, אפשר משהו אחר? לא, בבקשה. מה? תיקח סוס, ובאמצע שאתה דואר, תעקור עץ ארז עם יד אחת. מה? איזה... אפשר לנסות בבית, מי שרוצה. רק שאתה תישאר דבוק על העץ. אני מציע לכם לנסות עם עשבים. אני מתערב אתכם גם לתפוס בעשב, אתה תשאר על העשב, והסוס ימשיך. רבותיי, זה המבחן. יד אחת על הסוס, יד השנייה, טק! בכוכבה, הנה, בבקשה, קח עץ ארז. אה, יופי, אתה חייל טוב. מה זה, רבותיי? מה זה, בובקט? זה, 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 זה טרקטורים? זה בני אדם? מה זה הדברים האלה? זה הסוג של הצבא שלו. תראו לעצמכם, רבותיי, זה החיילים. מי זה בר כוכבה בעצמו? הם נותן להם בעיטה אחת ומפרק את כולה. אין מישהו שיכול להתקרב לבן אדם הזה. רבותיי, תראו לכם שבזמן החורבן, הגמרא מספרת על בר דרומה, שהוא היה קוטל בפעם אחת מאות אנשים. אומרת הגמרא, הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, תקשיבו טוב רבותיי, תראו מה זה, בן אדם מקבל כוחות. הוא מכחיש את הבורא שעומד מולו. אומר לו, ריבונו של עולם, ולא תצא אלוקים בצבאותינו. אל תעזור לנו ואל תפריע. אנחנו מסתדרים לבד. אתם מבינים מה יכול לקרות לאדם, פתאום הוא מרגיש, אני ואפסי, אני תופס באיזה מקום? זה החורבן. רבותיי, החורבן של העולם היום זה להשכיח כל רגע. אני אומר לכם עוד פעם, אין דבר יותר נורא משכחה, זה החורבן הכי גדול. אנחנו העם שלא שוכח כלום. אנחנו יושבים בליל הסדר ומראים שאנחנו בני חורין. לא שוכחים את הגאולה שלנו. היה פעם כמדומני שזה אלכסנדרוס מוקדון, שהוא היה מצביא גדול, מלך גדול, הוא כבש את כל העולם. והוא אמר, עם כזה, עם כזה, רבותיי, בדרך כלל עם, העמים של הגויים, תשמע, זה לא נעים, אנחנו עם נאור, עם עם גזע הארי, גזע הגורילה, אני יודע איזה גזע, כל אחד מחפש שהוא מגזע, גזע. אז אף אחד לא רוצה לספר שבעברו הוא היה עבד, עם נמוך, מי רוצה לספר דברים כאלה? הוא שמע שעם ישראל מספרים, עבדים היינו עבדים. מה? עם שלם חוגג ומספר בשירה שהוא היה פעם עבד? זה עם אמת. כל מה שהם מספרים זה אמת. אלה בטוח יגאלו. אבל תקשיבו טוב. עוד פעם היה סיפור. לא יודע, לא זוכר מי זה היה. זה אלכסנדר מוקדון או שזה היה השני, זה נפוליאון. הוא שמע שעם ישראל יושבים ובוכים על הרצפה על בית המקדש בליל תשעה באב. בוכים בחיות נוראות. למה הם בוכים? אמר להם, לך אליהם הבית. מתי זה קרה? שבוע? לא שבוע, זה... למעלה מאלף שנה. אלף שנה והם עוד בוכים? לא יאומן. תשמעו מה הוא אמר. עם שמסוגל לבכות אחרי כל כך הרבה שנים על מה שקרה לו, בטוח יגאל. רבותיי, אנחנו לא שוכחים מה קרה לנו. אנחנו לא שוכחים מה קרה לנו, בין אם זה טוב, בין אם זה מוטב. תדעו לכם, איפה שמתחילים לשכוח, פה מתחילים לצרות. לא לשכוח. מאיפה באת? דוד המלך, הגמרא אומרת, היה לו מטבע. אתם יודעים מה היה המטבע של דוד המלך? איך, מה היה החקוק על המטבע שלו? עצו פלי? היה לו שמה. בצד אחד היה מגדל דוד, בצד של מי שני תרמל ותרמיל ומקל. מה זה? צד אחד מגדל דוד, דוד המלך. אבל מצד שני תרמיל ומקל, תמיד דוד זוכר מאיפה באתי. מאחר עלות הביאו, הייתי רועה צאן. הייתי זרוק שמה מאחורי הכבשים ונהייתי מלך. אני לא שוכח מאיכן הגעתי. אני לא מתגאה. אני יודע מאיפה באתי. רבותיי, זה יהודי. יהודי לא שוכח מאיכן הוא הגיע. יהודי זוכר הייתי במדבר. יהודי זוכר השם שמר עליי.
יהודי זוכר את מלחמת יום הכיפורים ומלחמת ששת הימים, וזוכר אפילו את מלחמת האחרונה שהייתה, אני יודע, צוק איתן ועופרת יצוקה, וכל יום קם פה עוד מבצע, ואתה כבר לא יודע כמה. כל אחד ואחד, רבותיי, כל דבר הכי קטן, ניסים גלויים, לא שוכחים. מי שלא שוכח, אז הוא חי במציאות הזו. זה לא הלך, זה לא מת, זה עדיין חי ונושם. בית מקדש עדיין חי ונושם. מקדש השם כוננו ידיך. אבותיי, בית מקדש לא נשרף. אומר רבנו הארי, הקדוש ברוך הוא עשה את זה למראית העין. בית מקדש לא נשרף, הוא עלה שלם לשמיים, ופה הקדוש ברוך הוא עשה איזה פטה מורגנה של משהו שרוף, כי בית מקדש לא יכול ללכת. כולו מוכן שם למעלה. אנחנו עשינו את זה בעוונות שלנו, ואנחנו יכולים לתקן את זה. ואנחנו צריכים לתקן את זה. אנחנו לא שוכחים מה היה איתנו בטוב וברע. זוכרים את הטוב וזוכרים את הרע. זוכרים מאיפה באנו. היינו עבדים פעם. אתם יודעים, היה פעם יהודי אחד. יהודי עשיר מאוד. כולם קוראים לו רוטשילד. אתם שמעתם על רוטשילד? מישהו פעם סיפר לי שהיה איזה אחד. רוטשילד נפטר. אז הוא בוכה. רוטשילד מת. רוטשילד מת. והוא בוכה. אז הוא אומר לו, למה אתה בוכה? הרי אתה לא קרוב שלו. הוא אומר לו, על זה אני בוכה, למה אני לא קרוב שלו? היה משאיר לו איזה חבילה. רבותיי, תדעו, רוטשילד הזה, הוא, וואו, זה מבין, הוא היה ירא שמיים גדול. הוא הרשה לבנים שלו להיכנס לכל מקום. חדר אחד, תראו לעצמכם, שומדים שאבא שלהם עשיר ברמות שאין דברים כאלה. אין דברים כאלה. יש חדר אחד שהוא לא מרשה להם להיכנס שם. וואו, בסדר? מה יעשו? אבל אומר שלא אומר ש... בטח מי יודע איזה צרות יש שם. אבל אותו יום אחד הוא הלך לפטר מן העולם. הוא הרגיש שהקיצו קרב. הוא קורא לבנים שלו, אומר להם, תקשיבו טוב. אני מרגיש, הוא אומר שהוא מרגיש שזה כבר הסוף. אומר, לפני הסוף אני רוצה להכניס אתכם לאותו חדר. או חדר סתרים שלי, אותו חדר שאני לא נתתי לכם שנים, העלמתי ממכם מה יש שם. אתם חייבים לבוא. כל הילדים... רועדים מצד אחד, אבא שלהם הולך למות, אבל מצד שני מאוד מסוקרנים. בואי נה, מה יש בחדר הזה? שנים אנחנו שוברים את הראש, מה יכול להיות בפנים? אבנים טובות כבר ראינו, מרגליות ראינו, זהב ראינו. מי יודע מה יש שם? איזה סוג של איזה משהו יקר שאיננו מכירים. רבותיי, האבא מביא מפתח, והמפתח חלוד, ישן. הוא מכניס את המפתח לדלת. וואו, זזקל לא היה במנעול הזה כבר 40-50 שנה. הוא פותח את הדלת, אתם שומעים? רק חסר שיצא איזה שד יאכל אותם. הם מצפים לראות איזה משהו, אני יודע מה, איזה מקום מפואר עם איזה לוסטרות, אני יודע, נברשות. הם רואים אפילו רצפה אין שם, הכל חול. חדר שומם, קורא עכביש על הפינות, פחד אימים. חדר אימה, אתה סוגר מישהו שם, הוא מת רק מהפחד. פה האוצר שלי, הוא אומר לבנים שלו. אוצר, אבא, אבא, איזה אוצר יש פה? הם לא רואים כלום, הכל חושך. הוא מעלה אש בששית, ואז העיניים שלהם כבר מתרגלות ומסתכלות. מה הם רואים, רבותיי? מה עומד להם מול העיניים? רבותיי, מיליארדר, בן אדם שיש לו כסף מפה ועד אחר כך. יש שם כיסא? יש שם קבר, קבר פתוח, קרוי, כיסא, ספר מוסר על הכיסא, הששית, שאפשר להדליק באש, ותכריכים של מת. אבא, אבא, מה זה פה? אמר להם, בניי, זה האוצר הכי גדול שהיה לי בכל הבית. אבא, איפה האוצר? אמר להם, הנה! אבא, אתה רואה פה האוצר? אמר להם, זה האוצר הכי גדול. דעו לכם, בניי, שאנשים שנים על גבי שנים שואלים, הייתכן, אדם עשיר כמוני, אדם עשיר כמוני, איך לא בעט בתורה ובמצוות? אתם יודעים, העושר זה אחד הניסיונות של האדם. ואתה מגיע לגאווה, מגיע לשטויות, מגיע להבלים. אני ואפסי עוד, מתפאר ומתגאה ומזלזל באחרים. אני נשארתי נאמן לאלוקיי, נאמן לתורה, עוזר לתורה, עוזר לישיבות. כולי חסד. איך? איך? אמר להם פה האוצר הכי גדול שלי, זה פה התשובה שלי לכל האנשים. דעו לכם בניי. כל ימי פחדתי מהגאווה, פחד מוות. כל יום הייתי נכנס לחדר הזה וסוגר אחריי את הדלת, מעלה אש בששית,
לובש את התכריכים של המת, נכנס לתוך הקבר, לוקח ספר מוסר ולומד בדמעות. רבותיי, תנסו ללכת לבית קברות, ללבוש תכריכים, לשכב בקבר, ללמוד מוסר בתוך הקבר. תאמינו לי, כי הוא לכם יוצאים תנאים. אתה מתפלל 18, אתה מתחיל כמו 18 בראש השנה, אתה גומר, אתה כמו 18 של ערבית של ראש השנה בליל כיפור. אתה תגמור בשעה הזאת. יראת שמיים אין לה גבול. וזה מה שאומר התנא באבות. עקביה בן מהללאל אומר, רבותיי, עקביה, אם יש עקביה, יש מהללאל. אם יש לך עקביה, אם אתה תסתכל על עקביה, בעקב, בסוף של החיים שלך, יש יהוד קש, השם השם. מהללאל, אתה תעלל את הקדוש ברוך הוא כל החיים שלך. תסתכל טוב, תסתכל בשלושה דברים, ואתה בא לידי עבירה. מאין באת? לאן אתה הולך? לפני מי אתה עתיד דן וחשבון. מה זה הסתכל? רבותיי, צריך להיות כתוב, עקביה אומר, תחשב על שלושה דברים, מה זה הסתכל? מהקוויה זה לא מספיק לי לחשוב, צריך להסתכל. תכניס את עצמך לתכריכים, תכנס לרגע לתוך בור. עכשיו אתה יכול להסתכל. אני אמרתי פעם, מי שיש לו יצר רע גדול לעשות עבירה, אח שלי, עצור רק לשנייה. אתה רוצה לנצל מעבירה, עצור לשנייה, סגור את העיניים ותדמיין את השלט הלבן עם השם שלך. שלט הלבן על הדלת, בצער רב וביגון אנחנו מודיעים על פטירתו של השם שלך שם. תגיד לי עכשיו אם אתה רוצה לחתור. ותראה את כל האנשים בכניסה לבית, מחכים להלוויה שלך, באלונקה שמה, ואתה רואה את עצמך עטוף עם טלית, עוד מעט מעלים אותך חזן. אה? אתה יודע איזה פחד? אח שלי, תאמין לי, לא עבירות, לא שטויות, פתאום אתה זז הצידה, אומר, עזוב אותי. הכל נגמר. רבותיי, אתם יודעים אחת העבודות של יצר הכי גדולות מהם? שכחה. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. הוא רוצה להשכיח ממך מאיפה באת ולאן אתה הולך, וגם לפני מי אתה עתיד ליתן דין. הוא ישכיח לך יציאת מצרים, הוא ישכיח לך שהיית פעם עבד, הוא ישכיח לך שפעם לא היה לך כסף. יש מישהו שיכול להגיד שתמיד היה לו כסף? אח שלי, תגיד את האמת, כשנולדת מהבטן שלי משך, מה היה לך? אפילו תחתונים לא היה לך, טיטול לא היה לך, נולדת ערום. ערום באת וערום תשוב שמה. איך שבאת ככה אתה חוזר על אותו שטנץ. אני, אתה יודע כפה זה קודם מתחיל? מזה שאין לך מחשבה, יש לך שכחה. הסתכל בשלושה דברים, שים אותם מול העיניים שלך, תזכור שהקדוש ברוך הוא עשה לך כל כך הרבה טובות בחיים שלך. השם לקח אותך במדבר, השם הוציא אותך ממצרים, אותי, אותך, אותם, אותנו. השם עשה אותנו לעם הכי גדול והכי חשוב בעולם. כל העולם יודע שהעם הגדול ביותר בעולם, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. כולם יודעים שהעם הכי מובחר בעולם זה עם ישראל. כולם יודעים, אל תתבלבלו. אמרתי לכם פעם, שאלו נוצרים, מי זה העם הכי חשוב בעולם? אז ודאי קודם כל חמור קופץ בראש. אמרו, הנוצרות, היהדות והאסלאם. שמו אותנו מקום שני, למה? הם חייבים להיות ראשונים. מה הם יגידו, היהודית לפנינו? אז מה, למה אתה לא מתגייר? הלכו לאסלאם. מוחמד! חמודי. אחד בא לי איזה ערבי, אחד הבית, תרכיב לי שולחן. אמרתי, איך קוראים לך? אומר לי, חמודי. כמעט בירכתי על הברוך בשנה הבריאות, אומר לי, חמודי. בן אדם הכי מכוער שחייתי בחיים שלי, כולו עקום, חמודי. איך קראו לך חמודי, ריבונו של העולם? אני צריך לקרוא לך עקומי. איך חמודי? אבל זה דרך, אמרתי, ואללה, חמודי, ברוך בשנה הבריאות, חמודי. באו לחמודי, ושואלים אותו, תגיד לי, הלו, איסלאמצ'יק, מי זה העם הכי גדול בעולם? מי זה הדת הכי חזקה? ולא אסלאם, ולא יהוד, ולא אחר כך בררה זה נוצרים. נוצרים אוכלים חנזיר, זה לא, יהודים זה שני. כולם יודעים שהראשון זה עם ישראל. כולם יודעים, תנ"ך הם גנבו מאיתנו, הברית החדשה. מה כל כך חדש? הקדוש ברוך הוא החליף אותנו ולקח אותם. מי מחליף פרה בחמור? תגידו לי אתם. מה הוא יצא איתם? רק, אתם יודעים כמה צרות הם עשו במשך ההיסטוריה, תעקבו אחרי הנצרות. רבותיי, כל הכמרים היו פדופילים. אני לא צוחק, אני מדבר איתכם דובדות. עד היום הם סובלים כאלה נזירים ונזירות. חזירים וחזירות. נזירים פה, נזירות פה. ובאמצע יש בית יתומים. מאיפה הילדים הגיעו? יתומים היינו ועיניו. אמא שם, אבא פה, היא נזירה, הוא נזיר, זה חזיר וזה... בסדר, שמענו, בסדר. רבותיי, הניאוף הכי גדול בעולם היה במקומות הללו, רק שתדעו, הכי גדול. ועד היום, מי שזוכר, לפני שנים, תפסו את זה כומר אחד,
זה מי שתפסו, מי שלא תפסו. רבותיי, אתם לא מבינים מה שנעשה שם. כמה צרות הם עשו. הם מנפנפים עם כנפי הרחומות של הכנסייה הקתולית. רבותיי, זה אנשים שרצחו ללא חטא, ללא רחם, מסעי צלב, מי שיודע איזה אכזריות. רק על דת, לא עשינו להם כלום. תראו לי פעם אחת, רבותיי, שיהודי אחד ניסה לגרום לגוי אחד לחזור בתשובה, להתגייר. לא רק זה, לא רק שאנחנו לא גורמים לגוי להתגייר, אם גוי בא אליי היום, הלכה, הגמרא מפורשת, ונספחו על ישראל משפחות גויים. כמו אומרת, למה קוראים לספחו? קשים גרים לישראל כספחת. אתם יודעים מה זה ספחת? ספחת זה נגעים, זה קדחת, זה בכל הגוף מלא פצעים. אומרת הגמרא, עם ישראל לא אוהב גרים. אם בא גר להתגייר, אומרים לו, אל תתגייר. מה, אני רוצה להתגייר? אל תתגייר, עזוב. שער גוי, מה אתה טמבל, אתה יודע איזה סבתוך זה להיות יהודי? אח שלי, שבע מצוות בני נוח, יש לך גן עדן. מה זה שבע מצוות בני נוח? זה כלום. עבר מן החי. מה, אתה חייב לאכול את הזברה באמצע שהיא רצה? כאילו, מה, יש בזה עניין? תן לה פטיש בראש, תאכל את הזברה. מה, אתה חייב לאכול אותה לקלוש לרגל באמצע הליכה? מה, אתה צבוע? מה יש לך? עבר מן החי. ברכת השם, אל תקלל חס ושלום כלפי מעלה. נו, כזה קשה. גזל, אל תגנוב. עדר, לא בגדיל. דינים, תעמידו לכם דיינים, לא חושד משפט, לא שולחן ערוך, שיהיה לכם דיינים. עבודה זרה לא לעבוד, אז לא תשתחווה לבודה, תעמיד לי לא תמות. גילוי עריות, אל תיקח אשתו של חבר שלך, השאר כולם מותרים לכם, שרואים לכם, יכולים לכם. אין לגוי איסור, יכול לקחת 700 נשים, שיעשה מה שהוא רוצה. ושפיכות דמים, לא לרצוח, קשה. רבותיי, אם גוי עושה את הדבר הזה, שבע המצוות הללו, כמו שאמרתי, ובגלל שמשה רבנו ציווה בתורה, לא סתם הוא עושה את זה, אומר הרמב״ם, זה נקרא גוי חסיד אומות העולם, זוכה לגן עדן. זוכה לגן עדן. אז מה אתה מסתבך אח שלי? אתה רוצה להיכנס ליהדות? בוא נראה לך רק ללכות שבת, תראה, אתה לא מת. תראה, אתה תתאבד. תשמע לי, אתה יכול להיות גוי של שבת שלי, אני אשלם לך כסף. תשאר גוי, אשלם לך כסף, תבוא. מה אתה צריך? רק ללכות שבת אתה מת. ללכות נידה, אתה מת עוד פעם. אתה יודע כמה הלכות? רק תלכות תבילת כלים תמת. כולה לקנות סיר, תראה כמה הלכות. עזוב אותך, היום אתה לוקח סיר, לוקח מחבת. מה בא לך? חזיר, שפן, ארנבת. הכל מותרים לכם. קח ארנבת מהאוזניים, תן לביס. הכל בסדר. אתה הולך לסין, אוכל ג'וקים מצופים משוקולד, קריספי, גן עדן. מה לא טוב לך? ספר לי. מה אתה רוצה להיות יהדות? פסח, חמץ, בדיקת חמץ, בכלל זה, כפרות בכיפור, תעמוד תצום. אפילו רמדאן אתה לא צריך לצום אח שלי. כלום. הכל בסדר. רבותיי, משכנעים אותו לא להתגייר. רק אם רואים שהוא מתאמץ, זהו. עוזבים אותו. רבותיי, אצלהם, אתם יודעים כמה כסף משלמים ממח שמה מלא הנוצרות למיסיון בשנה? מיליארדים. אין לכם מושג לתפוס בשכל כמה בעולם כדי להחזיר יהודי אחד. להחזיר, להטביע יהודי אחד במוות הנורא הזה של הכנסייה הקתולית, להפוך אותו לקתולי, לנוצרי. רבותיי, עכשיו יש מכה במדינת ישראל, אנחנו כבר מדברים על זה. מסתובבים בתוך פארקים, נוצרים, הם קוראים לעצמם, שכחתי את השם שלהם. לא, חוץ ממשיכים, יש להם איזה שם עכשיו, אסירי התקווה, שיהיו אסירים, אינשאללה, בלי תקווה. יכנסו לכלא, לא יצאו. הם מח שמם, אסירי התקווה, אסירי הגיהנם. והם מסתובבים בפארקים, מחלקים לילדים בחינם, ביסלי, במבה, שוקולד, אופניים. עכשיו הילדים, תמימים, לוקחים. פעם ראשונה במפגש, הוא מצא חן בעיניך. רבותיי, פעם שנייה, זה כבר קרבה. רבותיי, כל אלה מיסיונרים, מחדירים לאט לאט, לילדים, להורים, חומר מיסיונרי, נראה כתנך תמים, אוי ואבוי מה יש בפנים. רבותיי, מנסים לקחת יהודים לנצרות. רבותיי, את כמה כסף הם משקיעים על זה? מיליארדים. תראו לי פעם אחת שיהודי ינסה להחזיר גוי אחד בתשובה, לא ערבי, לא בודהיסט, לא אינדיאני, לא מעניין אותי בכלל, תשאר גוי, תעזוב אותי בשקט. למה הם מפריעים לנו? הייתם פעם שמפריעים לעם אחר, לאף אחד, לא רק לנו. מנסים איתנו להשכיח כל קדוש ויקר. מנסים להחתיא את העם הזה, רבותיי, יש לכם, יש מגמה בעולם להחתיא את העם הזה, תדעו לכם. להחתיא אותנו בעוון ועבירה. הם יודעים עד היום שזה כלי הנשק הכי גדול נגדנו. אני לא אשכח. לפני אני חושב שזה משהו כמו 10 שנים, אני זוכר שזה היה עוד שהייתי נותן שיעורים בראש העין. אני לא ראיתי את זה, מישהו אמר לי ש... איך קוראים לו זה שם? חסן נסראללה. אני לא יודע אם השם ניסר אותו כבר עוד, לא? הוא חי הכלב הזה? אני לא יודע.
חסן נסראללה ינסר אותו הלאה בקרוב אינשאללה. לא יודע אם ניסר אותו או לא. אם לא ניסר, שינסר. ואם כבר ניסר, שינסר את החברים שלו. יש עוד מחליפים. רבותיי, הוא עמד ואמר במילים הללו. תקשיבו טוב את המילים שלי. עם ישראל, אנחנו מפחדים מהם. וואלה, בגלל התורה והשבת שלהם. אמר להם ככה, אל תפחדו מהם היום. רבותיי, נאום שהוא נושא לעם שלו. השם עזב אותם כי הם לא מקיימים את התורה שלו. מה אתה אומר? נסראללה יודע. וכל הגויים יודעים שכשאנחנו עוזבים את האלוקים חלילה ושוכחים מהיכן באנו. ושוכחים, וישכח אלוה עשהו וינבל צור ישועתו. יש בתוך שירת האזינו שאנחנו נקרא אותה בתוך תשעה באב, האזינו השמיים ואדבר, השם התוכחה גדולה, שירת האזינו, האזינו השמיים ואדבר, ותשמע ארץ נמרפי, יערוף כמטר נקחי, תיזל קטן נמרתי, כסעירים עלי דשא, חרביבים עלי עשב, כי שם אדוני יקרב וגודל אלינו, הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אין למונה ואין עוול צדיק וישר הוא, שיחת לא לא, בניו מומם, אדם חושב שעושה עבירה, הוא עושה לקדוש ברוך הוא, לא לא, לא לא שיחת, בניו מומם, אמור בך, דור יקש ופטלטול על אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, עלו אביך כנך ועשיך ויכונך, זכור ימות עולם, בינו שנות אהוב הדור, שאל אביך ויגדך, זה כנך ויאמרו לך, בעל חל עליון גויים ואפריתו בידי אדם, יצב גבולות תמים, למספר בני ישראל, כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו, ימצאהו בארץ מדבר, ובתור ילל שמעון, מה שדיברנו עכשיו, יסובבנו, יבוננו, יצרנו כי ישעוננו, איך השם שמרנו במדבר? כנשר יעיר קינו על גוזליו ירחף. איך הנשר בא? אומר רשי, מה זה נשר יעיר קינו? שהנשר מגיע, אומר רשי, הוא גדול, הוא ענק, הגוזלים שלו כאלה קטנים. אתם יודעים מה זה רבותיי? מיראז' כזה יורד עליך, אתה כזה גודל, קטל, תמת. אומר רשי, איך הנשר יורד? שהנשר מגיע, אומר, הוא עוצר לפני הקן, הוא לא יורד מכה אחת, הוא מנפנף בכנפיים. בעדינות, לאט לאט, והוא נוחת נחיתה רכה, כדי שהילדים שלו יתרגלו שאבא באזור, והם לא יבעלו, ולאט לאט הוא נוחת. אומר, כך הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה, לאט לאט, תתרגלו לעסק, כך שמר עלינו במדבר. שימו לב מה כתוב בהמשך, צור ילדך, תשי, ותשכח אל מחוללך. שמעתם רבותיי? שוכחים את הקדוש ברוך הוא, צור ילדך, תשי, ותשכח אל מחוללך. יש פעמים שאדם שוכח את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו איזה דגדוג, ומזכיר לו, אני פה. לא שמת לב, אני כאן. לפעמים אנחנו שוכחים. הלו, דגדוג אחד קטן בכיס. במקרה הטוב, בכיס, בממון. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא רחמן, הוא לא נותן לאדם מכות, אין בעל הנפש, פוגע בנפשות, דחילה. אתה חושב שהשוכח יחריב את ירושלים? חס ושלום. נביאים, אזהרות, מכות קטנות של ממון, מכות קטנות של שונאים שהיו גונבים, הורסים. לאט לאט, אומר המדרש, גם רב מסכת הערכין דדבב, אין בעל נפשות פוגע בנפשות חילה. כשהוא רוצה להקות, מה הוא עושה? אומר את הגמרא, מאיפה הראיה? בוא תראה, נגעים. בן אדם לבר לשון הרע. מה בהתחלה הוא מקבל מכה? עונש בבגדים שלו. צרעת בגדים. מי שיש לו שכל, מסתכל, רואה צרעת בגדים, חוזר בתשובה. השני, מה אומר? זה בעיה בטקסטיל. בעיה בטקסטיל, אין בעיה. פתאום בשלב הבא צרעת בתים. לא הבנת בבגדים, עובר אליו בבית. פתאום הוא רואה כנגע נראה לי בבית. בא הכהן, מפנים את הבית. בציבה הכהן ופינו את הבית. סוגרים את הבית, ואחרי זה הוא בא ורואה את הבית. והכהן מטמא את הבית וצריך לשבור את הבית הזה. לא חזר בתשובה גם מהבית, אמר, תשמע, אני אומר לך, חברת יעקבי הזאת על הפנים. הצבעים שלהם, אני אומר לך, זוועה, תראה איזה כתמים יצא לי. אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אני רואה שאתה מטומטם, אז אני אטפל לך בשיטה אחרת. אומרים חז"ל, מה בשלב הבא? צרעת בגוף. לא דיברתי איתך בהתחלה ישר בפצצה בגוף. דיברתי איתך דרך הבגד, לא שמעת. דיברתי איתך דרך הקירות, גם לא שמעת. ראיתי שאם לדבר איתך דרך הקירות זה לדבר על הקירות. אז נתתי לך פצצה בגוף, עכשיו אתה נזכר להרים עיניים למעלה. צור ילדיך תשי. רבותיי, אדם, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם תשי, זה לשון שכחה. תשי. נתן הקדוש ברוך הוא לאדם שכחה. אומר המגיד מדובנה, רבי יעקב קרנץ, הוא היה, אין דברים כאלה, אין דבר בעולם שאין לו עליו משל. תארו לעצמכם, הוא היה בדור של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר לו יום אחד, תגיד לי רבי יעקב, איך על כל דבר יש לך משל? אומר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. אומר לו, מה?
אומר לו, משל, למה הדבר דומה? משל, לאחד שעשה כליה למטרה. אתם יודעים, יש 190, 80, 70, 60, צריך לקלוע באמצע. אומר, אחד בא, טאק, איפה קולע בקושי באפס? הוא בכלל אף לשכנים. אומר, אתה יודע, אני קולע תמיד בול. אומר לו, למה? אומר לו, אני קודם שם את החץ, אחרי זה אני עושה מסביב עיגול. ככה אומר לו הגאון מגיד מדובנה. הוא על כל דבר שלו משל. תשמעו מה הוא מספר, תשמעו איזה יופי. אומר המגיד מדובנה, האדם בעולם הזה משל למה הדבר דומה? היה אדם אחד, היה עשיר גדול. אתם יודעים מה זה עשיר? עשיר כמו קורח, פעל בקנה מידה עולמי, מלא כסף. אבל אתם יודעים, לפעמים אדם חושב שוואו, אני עשיר הזה. הלו, הלו, תשתמש בכסף נכון, תשתמש בו נבון. כן, אתה רוצה שכל מי שגמרא אומרת, כל מי שרוצה למלוח את הכסף שלו, מלח ממון חסר. מה זה מלח ממון חסר? אמרה בכתובות. מי שכל הרוצה למלוח את ממונו, יחסר ממנו לצדקה. חסר לצדקה. כמו שמלח שמים על הבשר, זה שומר את הבשר שלא יתקלקל, כך יחסר לצדקה, או הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, וכן נגוזו ועבר. מה זה וכן נגוזו ועבר? אומרת הגמרא, רוצה להעביר את צונו במים. אתם רואים לצורכם שצריך לעבור מהקצה הזה של הנער לקצה השני. ויש לו צון. רבותיי, הצון, כל אחד כבש מורנו, מורנו ורבנו. אתם יודעים מה זה? כל אחד יש לו זקן, מפה עד אחר כך. יש לו שם רק צמר ענק. משקל של צמר על אחד יש איזה 10 קילו. אם הוא יורד למים עם הצמר, אתה יודע מה קורה לו? הצמר סופג את כל המים וכל הצון טובעים, צדלוקה הופך את מים בדירים, לא ישר במדחה. רוצה לעבור? יגזוז את צונו ויעבור. וכן נגוזו, תגזוז, תעבר. אומרת הגמרא, הרוצה לעבור מהעולם הזה לעולם הבא, יגזוז את ממונו. תן צדקה, תוכל לעבור. תן צדקה, תוכל לעבור. אותו איש, מסכן, מזלו, התחיל לדעוך, שאף אחד לא ידע. מלמעלה עד למטה. טק, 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 טק. היה עני מרוד. ואתם יודעים, יש כאלה שלא יודעים גם איך להכיל את זה. הוא חושב שהוא עשיר, היה פעם, אז הוא יישאר עשיר לנצח. הוא לא מסוגל להכיל את זה. אז מה הוא עושה? במקום לבלום את עצמו לאט לאט ולחיות עם מה שיש לו, הוא מנסה כביכול לשקם את עצמו ולשקם את ממונו, והוא לוקח הלוואות מפה ומשם בלי לדעת איך הוא מחזיר. הלו. מה תדאג, אני אחזיר. הוא חושב שהוא במצב של פעם. הלו, אתה עושה שטויות, תנחת, לאט לאט, הכל בסדר. ואתה, בן אדם הזה לקח הלוואות, לא רק שלא היה לו כסף, נהיה בעל חוב ענק לכל האנשים. זה חייב לו 100,000 דולר, זה 200,000, זה 500,000, זה 800,000. בקיצור, אין מישהו שהוא לא חייב לו. כל מי שעובר ברחוב, יסתכל עליו ככה. יום אחד, חבר בא לבקר אותו בבית. שימי! שימי! אתה שומע? כן, אח שלי, כנס, כנס. מה יש לך אתה? מה זה הפרצוף הזה? עזוב אותך, מה אתה שואל אותי עוד מה? מה נשאר לי, מה לחיות? תראה איזה חיים זה, חיית דינק, זה חיים זה. אין לי חיים, כל הכסף על זה. חייב לי כל העולם, אין לי כך. אח שלי, אני הולך לקשור חבל. אמר לו, מה? מדוע תדבר כאחד הנבלים? אתה לא מתבייש? חבל! מה אין לך אמונה? אמונה, כן, זה קשה, קל לי לזרוק מילים. אתה עמדת בניסיון שלי, אומר לו, זה ניסיון. אמר לו, תקשיב לי טוב. שייר פה 10 דקות, חצי שעה איתי, ותגיד לי מה אתה מרגיש. תסתכל מה אני עובר. אמר לו, מה אתה עובר? אומר לו, אין דקה בשקט. כל רגע דופקים בדלת ובקשים כל אחד את הכסף שאני חייב לו. שב פה. רבותיי, לא עובר 5 דקות? כן. מה עם 200,000 דולר שלי? מה אתה חושב? אני צריך את הכסף. שמע, אני מתארגן, אני מבין לך. סוגר את הדלת, לא עובר 2 דקות. איפה 300,000 שלי? איפה 400,000 שלי? איפה 500,000 שלי? רבותיי, 20 דקות, זה שישב לידו נהיה התייבש. אמר לו, נו? אמר לו, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, מפחיד. אבל יש לי עצה בשבילך, אח שלי. אמר לו, מה עצה? תקשיב טוב. עצה כזאת לא מסרבים. אמר לו, מה? אמר לו, תשמע, אני מבין שאתה בחובות. אתה יכול להיות זכאי מכל החובות האלה בשנייה אחת. איך, אתה משוגע? אמר לו, אדוני, אם עוד פעם מישהו דופק בדלת, איך שהוא דופק בדלת, אתה פותח את הדלת, יורק על הזקן, מוציא את הלשון, עושה שטויות, משתגע. מה הוא יגיד? דח מוחו. זה עלה, נדפק לו המוח. מה, יבקש כסף ממשוגע? השני, השלישי, הרביעי, החמישי, העשירי, העשרים, כל העיר ידעו, שימי דח מוחו. זהו, אין כסף. מסכן, לא מספיק הלך הכסף, גם המוח שלו הלך. וככה רבותיי, באמת, הוא קיבל את העצה, כל מי שבא רבותיי, נופל על הרצפה, יורק על הזקן, משתגע.
רבותיי, דוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, מה צריך משוגעים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שאתה תצטרך לזה. ויום אחד שהוא אחיש מלך גד תופס אותו, אז דוד המלך משתגע, ואז אחיש מלך גד זורק אותו, אומר, חסר משוגעים אנוכי, מה הבאתם לי את זה? אשתו הייתה משוגעת, הבת שלו הייתה משוגעת, ודוד פתאום עושה לו משוגע. אשתו צועקת לו משם, הבת שלו עושה, דוד עושה, אמר, נהיה פה פילהרמונית, קחו אותו מפה, קחו אותו. אז משוגעים צריך, תראו לעצמכם שלא משוגעים. איך היינו משתחררים מהצבא? היה. מה היה? מסכן, לקבן לא היה עבודה. קבן, קבלן, יש כל מיני. רבותיי, זה בקיצור משתגע, וכולם יודעים בעיר, שימי דח מוחו. מי נתן לו את ההצעה? יוסי. יוסי מגיע, רבותיי, אחרי שנה, וגם ליוסי הוא היה חייב כסף. יוסי דופק בדלת. שימי פותח לו את הדלת. שימי, מה נשמע? מה שלומך? תגיד, תרגנת קצת על הכסף שאתה חייב לי, עושה לו... אמר לו, מה שימך? עלי נעל אבוק, ואלה אני מתיח את ההצעה הזאת, אתה מעלה עם זה. אומר הגאון, מגיד מדובנה רבי יעקב קרנץ, עליו השלום, זה בדיוק המשל, ואני משל הרבי הכי כואב בעולם. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, צור ילדך תשי, אני נתתי לך בחיים שלך שכחה. אתה יודע למה שכחה זה מתנה? למה מתנה? אבותיי בר מינן, אם לא הייתה לאדם שכחה, האדם היה מת מרוב צער. תראו לעצמכם בר מינן, אדם שאבא שלו נפטר, אמא שלו נפטרה, הבן שלו חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה. מה הוא מרגיש ברגע הראשון? שאף אחד לא יתנסה ושאף אחד לא יראה. הוא יכול לאכול? הוא יכול לשתות? הוא יכול לראות? הוא יכול להתעסק עם משהו? הוא פשוט איבד את הצפון שלו. אני שואל אתכם שאלה, מה בסופו של דבר כן נותן לו לאכול? אומרים שהרופא הכי טוב זה הזמן. מה זה הזמן עושה? הזמן פשוט משכיח. כתוב בפסוק, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. אומרת הגמרא, חובה על המת, זה גזרה מהשמיים, שישתכח מן הלב אחרי 12 חודש. זאת אומרת, 12 חודש כבר השלמת עם המצב לגמרי. זהו, אתה מדבר עליו בנושא עבר, אתה כבר התרגלת. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם את הדבר הזה שנקרא שכחה, רבותיי, אדם מת. אם מישהו נפטר לו, הוא מת. כי ביום הראשון הוא כמו ביום, כי ביום השני הוא כמו ביום הראשון. וביום השלישי הוא כמו ביום הראשון. אז הוא לא היה אוכל בכלל, לא שותה בכלל, לא היה מת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לאט לאט, לאט לאט. מתרגלים, מתרגלים, אוכלים קצת, אוכלים יותר, אוכלים יותר, חוזרים לשגרה ולא קרה כלום. אז השם נתן לך מתנה בשביל מה? צור ילדך תשי בשביל מה? שתשכח את הצרות שלך. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אבל ותשכח! אל מחולליך. אתה יודע מה עשית עם השכחה? במקום לשכוח את הצרות שלך, שכחת אותי! אותי שכחת! איך אתה שוכח את אבא שלך? רבותיי, אנחנו שוכחים מאיפה באנו. עבדים היינו. שוכחים לאן הולכים. מניין באת מטיפה סרוחה. אתם יודעים, יש ממרה בתוך פרקי אבות, מה שאמרנו כרגע. הקביעה בן מעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בלידי עבירה. מניין באת? ולאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד דין וחשבון? שימו לב, מאין באת? טיפה סמוכה. לאן אתה הולך? קונפורמי אותו לה. לפני מי אתה וחשבון? לפני מי אתה וחשבון? שואלים כולם. בשביל מה, קביע בן מעללן, הרי ידוע שלעולם ישנה אדם לתלמידו, ישנה אדם לתלמידו בדרך קצרה. אם אתה לומד תלמיד עם דרך ארוכה, הוא לא יבין כלום. תמיד צריך קצר, כדי לא מסורבל, אז מבינים מהר. מסורבל זה נהיה מסובך. מה הוא מעריך פה? מאין באת, ולאן אתה הולך? לפני מה אתה חשבון. מאין באת, טיפה סרוחה. תתחיל מההתחלה. דע מאין באת, מטיפה סרוחה. לא צריך את כל האורך הזה. מאין באת, לאן אתה הולך? תגיד מההתחלה. מאין באת, מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך? מה זה הפעמיים האלה? שאלה ברורה? תשובה פשוטה. תשמעו את זה יופי. זה לא כפל, זה שני דברים. שהוא שואל בהתחלה מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה דין וחשבון, זה מסתכל על הגודל של הנשמה שלך. דע מאין באת, בוא נסתכל מאיזה מקור חוצבת, אתה חלק אלוקה ממעל, אתה נשמה. ולאן אתה הולך, בוא נסתכל, יש גן עדן. יש לחזור לעולם הנשמות, להיות מתחת לכיסא הכבוד. לפני מי אתה עתיד לדין דין וחשבון, תראה על הגודל של האלוקים. זה על הגודל של הנשמה. עכשיו מסתכלים על המשהו הנמוך של הגוף, מדברים לגוף. הלו, ואם אתה מתעסק עם הגוף, מאין באת? מה, אני רוצה זה. טיפס רוחה, יאללה, תסתכל מאיפה הגעת, עם מחלוע. לאן אתה הולך? עפר עם מוות עולה. ועליך הגוף לפני מי אתה עתיד דין וחשבון? הולכים לקרוע אותך. זאת אומרת שזה שני היבטים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. שכחה זה דבר נורא והיום. שמתחילים לשכוח את הממבט מסעות. את החסדים שהשם עשה לנו בעבר, בהווה ובעתיד, בהווה, ברגעים האלה. אני נושם, אני בולע, אני מריח, אני שומע, אני רואה, אני מזיז אצבעות.
זה נס. תודה. תודה לך, השם יתברך. אני חש אותך. איך אמר פעם צדיק אחד? אני לא מאמין בשם. לא מאמין. אבל מה, אתה לא מאמין בשם, כבוד הרב? מה פתאום? אני לא מאמין. אני רואה אותו, אני חש אותו. אבל מאמין? מה זה קשור מאמין? אני חש את הקדוש ברוך הוא. מאמין בשם? צריך להאמין. אתה לא מרגיש אותו? כל רגע וכל צעד ושעל צריך להרגיש את מי שאמר והיה עולם. חיים יקרים. מי ששוכח את החורבן שלו, הוא לא יכול לבנות שום דבר. אנחנו לא שוכחים את החורבן שלנו. אנחנו לא שוכחים את מאיפה באנו, מבית עבדים. אנחנו לא שוכחים את החסדים שהשם עשה לנו. אנחנו לא שוכחים. יש לנו 10 זכירות שחדיו חייב אדם לזכור בכל יום. תראו לי בקוראן שיש להם לא 10 זכירות ביום, שיש להם זכירה אחת. הם לא זוכרים איפה הם באו. תראו לי רבותיי של הנצרות, יש זכירה אחת, לא 10. 13 עיקרים שצריך כל יום לומר אותם ולחיות אותם. 10 זכירות. 13 עיקרים. דברים, רבותיי, שאנחנו חיים עליהם בתור בני אדם, בתור בנף של מקום. שכחה זה אחד הדברים הכי נוראים. כמה זה מרגיז לראות מישהו ששוכח את הטובות שעשית לו. כמה זה מציק. בואי נה, תגידי, הוא לא זוכר. בואי נה, אני ברגעים הכי קשים הייתי איתו. כמה זה מציק. איך אפשר, רבותיי, הקדוש ברוך הוא, הייתי קורא לכם את ההפטרה של שבוע, של פרשת שבוע הזאת מפחידה. פרשה של שבעה דפורנותה, אחד מההפטרות של שבעה דפורנותה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה מצאו? אני אומר לכם, אני קורא את ההפטרה הזאת בשבת, אני בוכה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי? רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, מה ראיתם בי לא טוב שאתם עוזבים אותי? אני כזה רע? כל הטובות עשיתי לכם. מה לא טוב? אותי עזבו מקור מים חיים. רבותיי, את מים עזבו את הקדוש ברוך הוא? לאן? לחצוב להם בורות נשברים אשר לא יכילו המים? מילא עזבת את הקדוש ברוך הוא, מצאת משהו נורמלי. רבותיי, תסתכלו, עזבו את השם. תסתכלו איך הרחוב נראה. תראו איך נראים הילדים, תראו איך נראים הילדות, תראו איך נראים מבוגרים, תראו איך נראו נשים. פחד אימים. אין איפה לשים את הראש. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יקבל על עצמו להתחזק. לזכור את הקדוש ברוך הוא יום ולילה. הולך לישון, אני זוכר אותך, ריבונו של עולם. בידך הפקיד רוחי, פדית אותי, אדוני אל אמת. התעוררתי מהשינה, מודה אני לפניך, מלך. הראשון שאני זוכר, מודה אני לפניך. אני לא מדבר עם אף אחד קודם לפני זה. מלך חי וקיים, שיחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך. הרופא הבטיח לכם שמחר הוא יקום. הרופא לא יודע אם הוא עצמו יקום. הרופא הבטיח שמחר החולה הזה מת. הרופא הזה לא יודע מחר אם עצמו הוא לא מת. אני אמרתי לכם פעם, הייתה אישה אחת מבוגרת, מישהו סיפר לי בבית כנסת, מרוקאית מבוגרת, למעלה מגיל 90. אומר לי, יש לה 3 כיסויי ראש, שערה לא רואים. מוצנועה, יראת שמיים, דברת עם הקדוש, יכולה לדעת לקרוא ולכתוב, אבל התמימות שלהם, רבותיי, מילה שלהם זה מילה. היא הייתה בבית חולים, רבותיי, במצב נורא והיום. הבן שלה ניגש, הוא מספר לי, הבן שלה ניגש לרופא, ומדבר עם הרופא, והרופא אומר להם, חבר'ה, זה השעות האחרונות. היא אומרת לו, מה הרופא אמר? מה כולג? לא, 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 אל תגיד לי לא, תגיד את האמת, אני יודעת מה הוא אמר לך, אבל תגיד לי אתה, אמר לה לא. אמר לה, נכון, הוא אמר שאני לא אחיה. אני מבטיחה לחיי בני. אני אחיה עוד 10 שנים אחריו. רבותיי, הרופא הזה מת, האישה הזאת חיה עד גיל 105. 15 שנה אחרי שהרופא מת, היא עוד עורכת אותו על הכיף. שאלו ככה. אתה יודע מי אחיה, מי ימות. מי יודע. אבל לא יודע כלום. להיות דבוקים בשם יתברך, לזכור את החסדים שלו. יהי רצון, שנזכה כולנו בעזרת השם יתברך, רבותיי, להתחזק. תורה ויראת שמיים טהורה. לאהבת השם, לא לשכוח את החסדים של השם. לא לשכוח את יציאת מצרים והמן ומעשה עמלק. לא לשכוח, רבותיי, כל הזמן מול העיניים שלנו. נזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. אמן ואמן.